רק? לכו בוא, עזוב אותך. בוא לאמצע, בוא. איזה חמוד. בוא לאמצע, בוא. אני אוכל אותו. בוא קצת, בוא. איזה חמוד. איזה חמוד, אני אוכל את הילד. איזה חמוד. אתה אפשר לאכול לך את הבטן? איזה חמוד. איזה חמוד. איזה חמוד. מצלמים אותך לערוץ 2, ראית? בן כמה אתה? 4. ומי מצלם אותך? אמא שלך? ואיזה אוטו יש לה? או שבאתם במסוק? מכונית מרוץ? לא? מטוס? רק מכונית. תגידי שאלה. תעשה גלים! לא, הוא לא עושה גלים. התבלבלתי. אתה, מה אתה רוצה לעשות? מה אתה רוצה? אתה שר? נראה לי שהוא צריך קצת מחיאות כפיים, הוא חמוד. איפה מחיאות הכפיים לאתה? אל תתבייש. אתה רוצה לשיר? את עם המצלמה, תעיפי, תחזירי מחיאות כפיים. רגע, אבל אמא, מה זה השם הזה? מה זה התאי בעצם? גיבור מלחמה. איך? אחד מגיבורי המלחמה של דוד המלך. אחד מגיבורי המלחמה של דוד המלך, הנה, הזכרנו מאוד משהו קטן. ויאמר משה נעשה. איזה יופי. רק לי קראו אבי וזה מני, זהו. גיבורים לא בטיח. מה אתה רוצה לשיר? הוא רוצה לשיר את השיר של יש המקפלות. לו את השיר שלה. את זה יש לך? יש לך... שיר של המקפלות. אתה מוכן? מקפלת, אז אני אתן לך לקפל משהו, יש לנו הרבה יש לנו בלגן בגדים שאנחנו צריכים לקפל, את האמת לא הספקנו. יש לנו הרבה עבודה היום. כן, יש לנו... Don't stop, מה נשמע? מה שלומך? הנה, רגע, אנחנו זה לא המילים? נביא לך לקפל, טוב? מה, רגע? פתאום התחיל לדבר, זה לא מתחיל בזה! תקפל. קח, תקפל. יאללה. נו, רצית לקפל. תחזיק, תקפל, אתה רוצה לקפל, אנחנו נלך אחרי הצוות גם, אל תדאג. בוא, קפל. כל הכבוד. שים את זה לראש. יפה מאוד, תנו לה לשיר את השיר הזה, תן לה. את הפזמון. אנחנו רוצים את הפזמון אנחנו רוצים. אפשר מהבטן. חזק! ראש הממשלה, מה יש לך להגיד? ראש הממשלה, מה יש לך להגיד? איפה מחיאות כפיים ואיזה חמוד? וואו, עדיין בן 4. תעלי ליוטיוב. 500,000 צפיות. תשים בלי מוזיקה, הוא ישיר את כל הפזמון. מה? בלי המוזיקה, הוא יודע את כל הפזמון. חוץ מהבנות בארץ נהדרת, אף אחד לא מכיר את המילים, רק הוא. חוץ מהבנות והתאי. אבל אין, הוא כבש אותי מה... הוא עושה דפוגי לביאם איזה חמוד. מה, מאיפה אתה יודע אנגלית בכלל? הוא למד באוניברסיטה העברית, וסיימת? סיים. יש לך תואר? יש לך תואר? מה? הוא מכיר את השיר הזה מהמחשב. אוקיי. בוא נעכשיו אתה. חמוד, אני...
מבין. איפה מגיעות הכפיים? עדיין! וואו, עדיין אתה מדהים.